ברוך השם, יש כאן מלון. הלו? הלו, יש מישהו בפנים? האם אפשר להיכנס? הלו? הלו, יש מישהו בפנים? בוא, ייכנס פנימה ויתחמם ליד האח. תודה. אדוני, יש לי בעיה. אין לי שום כסף לשלם עבור מלונכם. כל מה שיש לי הם 3 דברים שירשתי מאבי, זיכרונו לברכה, החוזה מלובלין. מעיל חם ונאה לחורף, אבנט ושעון עתיק נהדר. התסכימו לקבל אחד מ3 הדברים האלה כתשלום עבור המלון? נו, אינני יודע. גנישה, מה את חושבת? נו, המעיל נראה יותר מדי מגושם, נכון? ואבנט, יש לך כבר. אבל שעון מעורר זה משהו מועיל כדי לדעת בדיוק מתי לקום ולחלוב את הפרות. גנישה, תמיד אמרתי, לי יש אישה נבונה. נו, זה נכון. זה מה שנעשה, בחור. ניקח את השעון המעורר כתשלום. צר לי מאוד לוותר על השעון. הוא יקר לי מאוד. קיבלתי אותו כמזכרת יקרה מאבי החוזה מלובלין. אנא, שמור היטב על השעון, ידידי. הוא מאוד מאוד מיוחד. בסדר. עכשיו שב לנוח ואשתי תכין לך ארוחה חמה. תכף ומיד. תודה. נו, גנישה, לי זה נראה כמו שעון רגיל. אינני רואה מה כל כך מיוחד בו. כל זמן שהוא פועל הוא יזכיר לנו מתי לקום לחליבה. זה צלצול השעון. זאת אומרת שבעל הפונדק עומד לבוא תוך זמן קצר לחלוב אותי. כך זה כל בוקר בחודשים האחרונים, מאז שהם קיבלו את השעון. מנקים, מנקים, מנקים עבור אורחנו. גנישה, האם הכל מוכן עבור אורחנו הנכבד, הרב בר? כן, מוטל. הבית נקי ומצוחצח. אך איפה הוא יכול להיות? כל כך מאוחר. הנה הוא. היכנס. שלום עליכם, ידידיי. עליכם שלום, עליכם הרב שלום. בר. את החדר הטוב ביותר במלוננו שמרנו לך. יפה מצדכם. האם אתה רוצה משהו לאכול? לא, תודה, אינני רעב. אך אני מאוד עייף. הייתי בנסיעות כל היום. נו, בוא תראה את החדר שלך. אחריי, בבקשה. תודה. זה היה יום ארוך. אני כל כך עייפה. איזה יום ארוך היה לי. כל כך רוצה לישון בשקט כל הלילה. אני עבדתי כל היום. אוף, אני כל כך עייפה. לילה טוב. אני התרוצצתי כל היום. אוי, אני כל כך עייף. מה? מה הולך כאן?
מה הולך? אני בטוח ששמעתי מישהו שר ורוקד. ובכן, זה לא יכול להיות הרב בר, הוא נראה ישן. לא מצליח להבין שום דבר. עכשיו מה הולך פה? אני בטוח ששמעתי מישהו שר ורוקד. האם היה זה חלום? עדיין אינני מבין שום דבר. הרב בר! הרב בר! הרב בר! בבקשה, תפסיק! הרב בר, נו באמת, תפסיק, בחייך, תעזוב, הרב בר! בוקר בוקר טוב. טוב. סלח לי אם אני שואל, אבל למה קמת כל הלילה משנתך ופרצת בשירה ובריקוד? האם חגגת חג כלשהו? לפני שאענה על שאלתך, אנא, תן לי לשאול אותך שאלה. היכן השגת את השעון הנדיר ההוא? נו, בחור צעיר בא למלון ולא היה לו כסף לשלם, אז הוא נתן לנו את השעון כתחליף. נכון, הוא אמר שהוא קיבל אותו מאביו עליו השלום. האם במקרה היה אביו הרב הקדוש, החוזה מלובלין? בעצם כן, זה היה הוא. ידעתי את זה. ידעתי שהשעון המיוחד הזה היה צריך להיות של הרב שלי, החוזה מלובלין. נו, מה כל כך מיוחד בשעון הזה? שאלה טובה. הקול שמשמיעים רוב השעונים מעציב אותנו. כן, זה נכון. רוב השעונים מזכירים לנו שהזמן עובר כל כך מהר, ושהחיים כל כך קצרים. נכון, אבל השעון המיוחד הזה מהחוזה מלובלין שונה מכל השעונים האחרים. באמת? במה? הצלצול של השעון הזה הוא צלצול עליז. בכל פעם שהוא מצלצל, הוא אומר לנו שעוד שעה של גלות חלפה, ושאנו בשעה קרובים יותר לקראת הגאולה הסופית. לכן, בכל פעם ששמעתי את השעון מצלצל, חשתי בצורך לשיר ולרקוד. הקשיבו. עכשיו אנו קרובים בשעה לגאולה הסופית. עם משיח צדקנו. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שהתמהמה, בכל זאת אחכה אצפה לו בכל יום שיבוא. מי זה המשיח? המשיח הוא צדיק גדול מאוד. הוא הנכד של הנכד של הנכד של הנכד של דוד המלך.
זה מעניין לדעת איך יהיה העולם כשהמשיח יגיע. כשהמשיח יבוא לא יהיו עוד מלחמות. לא יהיה מוות. לא יהיה עוד רעב. לא יהיו מחלות או מוות. כל אחד ילמד את תורת השם. נקבל את כל הממתקים שנרצה. אף אחד לא יבכה או יהיה בצער יותר. המשיח יגיע, כל העולם יחיה בשלום. אנו רוצים משיח עכשיו. הלוואי שהמשיח היה בא עכשיו כדי שנוכל לבנות את בית המקדש השלישי. אני כמעט מוכן לרדת. כל הדרך מטה. וואו, תראו! בית המקדש יורד! ילדים, המשיח בדרכו הנה. היכונו לקבל את פניו. איך? בקשו את המשיח בכל לבבכם. הוסיפו לתת צדקה. הגידו לכל העולם שהמשיח בא עכשיו. ותשגיחו שיהיה לכם שלום. שלום. תן לי את הבובה שלי בחזרה, היא שלי! לא, אמרת שאני יכול לקחת אותה. שיניתי את דעתי, אני רוצה אותה בחזרה, החזרי לא, אותה! אתה לא יכול לעשות את זה, נוכל שכמוך. למי אתה קורא נוכל? לך. אתה נוכל! אתה! הצילו! הפסיקו את זה תכף ומיד. הנה אנו מצפים לראות את בניין בית המקדש השלישי. נביא דורנו אמר שהמשיח בדרכו הנה ואתם שניכם רבים. אבל הוא התחיל. לא אכפת לי מי התחיל. אני רוצה שיהיה שלום ביניכם. עכשיו, אם תבטיחו שתפסיקו לריב, אראה לכם מה יש לי עבורכם. החומש והסידור שלי. קופסת הצדקה הפרטית שלי! והם בשבילכם, ואני רוצה שתשתמשו בהם כל יום. בסדר, אבא. בסיס לקצין הורוביץ, בסיס לקצין הורוביץ, ענה בבקשה. הקצין הורוביץ כאן, כן המפקד. עמוד במצב החן נגד טרוריסטים ערבים. קיימות שמועות שהערבים זוממים להטמין פצצה באיזה מקום בירושלים. סוף השיחה. רות סוף! ילדים, שמעתם את זה? אני רוצה שתלכו הביתה תכף ומיד. היו זהירים מאוד מאוד. בסדר. וילדים, כן, אבא? בבקשה, אל תריבו יותר. נשתדל. עכשיו עשית את זה! איבדת את הבובה החדשה שלי! עזוב אותי כבר. למה לי? כל פעם שאני נותן לך משהו אתה מאבד את זה או שובר את זה. מתחשק לי לתת לך סנוקרת גדולה באף. עזוב אותי. תפסיקו, ילדים! ילדים, אתם שוב רבים? אינכם יכולים לחיות בשלום אפילו לשנייה אחת? מה אעשה איתכם? אתה יודע מה, יוסף? מה? רציתי להגיד לך משהו מזמן. מה זה? אתה האח הכי גרוע בכל העולם. לא נכון. ואתה יודע למה? לא, למה? כי אתה הוא זה. אבא אמר לי לא לריב עם אחי, אבל אינני יכול להימנע מזה, הוא מרגיז אותי כל כך. אבא אמר לי לא לריב עם אחי, אבל אינני יכול להימנע מזה, הוא מרגיז אותי כל הזמן. תלמוד תורה ותפילה וצדקה. אנו שלושת עמודי העולם, אנו שייכים בתוך חדר של כל ילד וילדה יהודים. אם אינך רוצה לבנות את בית המקדש, אז אינך מסוגל לעשות הרבה. כשאתה שם אותנו בחדרך, אז אתה עושה מקדש מעט. בבקשה שים אותנו בחדרך, ואז יהיה לך מקדש מעט. תודה רבה. אני לא אוהב את הבית הזה. למה לא?
שני האחים האלה רק רבים כל היום. עכשיו הקשיבו. בואו נראה אם אנו יכולים לעזור לשני הילדים האלה להפסיק את הריב ולרכוש יותר אהבת ישראל. זה נכון. ילדים יהודים בעצם רוצים ללכת בדרך הישר. בואו לעזור להם לרכוש יותר אהבת ישראל. ככל שמוסיפים במצוות, כך יש יותר שלום ואחדות. יוסף! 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 סידורי, חומשי וקופסת הצדקה שלי נהיו בעלי חיים. זה נכון. יוסף, שים כסף בקופסת הצדקה. הרי יודע אתה, כמו שנאמר, צדקה מקרבת את הגאולה. בתורה יסופר, דעו איש את אחיו היטב. לא לריב, נא לחצו ידיים. שלום לכם, נהיה חברים. יוסף, האם ידוע לך שבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם? נחרב בגלל ריב ללא סיבה? לא ידעתי את זה. ובית המקדש השלישי ייבנה כשתהיה לכולנו אהבת ישראל. כשנאהב את אחינו היהודים. גם את זה לא ידעתי. אז בוא, תגיד לאחיך שאינך רוצה לריב עוד יותר. ושאתה רוצה לסייע לבנות את בית המקדש? אתם יודעים, הייתי באמת רוצה לראות את בניין בית המקדש. אנסה לא לריב עוד יותר עם אחי לוי. לוי! לוי! אני רוצה לדבר איתך. מה אתה רוצה, אחי? לוי, רבנו יותר מדי עד עכשיו, והחלטתי להשתדל לא לריב עוד. ברצינות? כן. בסדר. בוא נתחיל בזה שקודם אתה תהיה טוב כלפיי. מה כוונתך? כוונתי שאתה תלך לחפש לי את הבובה שאיבדת לי. אבל אבא אמר לנו להישאר בבית. עלינו להיזהר, אתה זוכר? אני תופס את זה. אתה רק רוצה לדבר על אהבת ישראל, אבל באמת אינך רוצה להיות טוב כלפיי. אני כן רוצה. לא אינך רוצה. כן. לא אינך. כן, כן. לא נכון. כן. אז תוכיח את זה, לך מצא את בובתי. בסדר, בסדר, אני אוכיח לך. אלך ואמצא את בובתך. אני אומר לך, קרים, אין לנו מה לדאוג. אנו מניחים את הפצצה, לוחצים על הכפתור, והיהודים הולכים כפות. אבל אבדול, מה יהיה אם ימצאו את מקום המחבוא שלנו? אל תהיה טיפש. אף אחד לא יחפש אותנו במנהרה הסודית שלנו, מתחת לכותל המערבי. אולי זה פה. מה זה? ואולי זה פה. איזה ילד מחפש אותנו. איפה הבובה? היא בטח פה באיזה מקום. בטח מרגל. בואו נתפוס אותו. אינני רואה את הילד הקטן. גם אני לא. תפסתי אותו! תפסתי את המרגל! תפסתי מרגל! תפסת אותי, טיפש! תפסת אותי! סליחה, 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 סליחה. תפוס את הילד. אני בטוח שזה צריך להיות פה באיזה מקום. אולי פה. תפסנו! הנה, מרגל, לא, תפסנו אותך. עזבו אותי! לא, עזבו אותי! אתה עכשיו מספיק, זה כואב! עזבו אותי! מה זה? תפסנו מרגל, תפסנו מרגל. אני לא מרגל. אנו לא יכולים להרשות לך ללכת. אתה תגיד לחיילים הישראלים היכן מקום המחבוא שלנו. ואודות הפצצה שלנו. אתה חייב להישאר כאן הרבה זמן. לא, אנא תנו לי לצאת מכאן. מה אעשה? אני יודע, אני אתפלל לשם בסידורי. סידורי? כנראה הוא נפל על יד הכותל כשהם תפסו אותי. אך אני עדיין יכול להתפלל לשם.
אנא השם, עזור לי, הוציא אותי מפה, הושיעני, הוציא אותי מפה, השם, עזור לי, בבקשה. היכן יכול להיות אחי עם הבובה שלי? הוא היה כבר צריך לשוב הביתה לפני הרבה זמן. והנה החדשות האחרונות. ישנן הודעות על עלייה בפעילות המחבלים הערבים בירושלים. אנו דורשים מהתושבים להישאר בבית עד להודעה חדשה. מחבלים? בירושלים? מה אם אחי המחפש את בובתי? מה יהיה אם קרה לו משהו? וזאת תהיה אשמתי? למה רבתי איתו? הלוואי ולא הייתי רב איתו. מה אעשה? לוי, אל תירא, רק התפלל לשם בכל לבבך. השם יעזור לך. זה רעיון טוב, זה מה שאעשה. אני יודע, אלך לכותל המערבי ואשפוך את ליבי לשם. אוי, אני מקווה שאחי יהיה בסדר, שהוא בסדר. אנא השם, בבקשה, אל תיתן שיהיה רע לאחי מאומה. אני מבטיח שלא אריב איתו עוד יותר. בבקשה, עזור לי, בבקשה, שלא יורה לו. אני לא אריב איתו יותר. אוי, הסידור על הרצפה. רגע, זה הסידור של יוסי. הוא אף פעם לא היה שם סידור על הרצפה. עכשיו אני בטוח שמשהו לא קשור. אנא השם, השם, אני אראה עכשיו. אנא, עזור לאחי, עזור לו. עזור לאחי, עזור לו. הצילו, הצילו, עזרו לי. יוסי? יוסי, איפה אתה? אני שומע את קולך ואני לא רואה אותך. עזור לי, אני פה למטה במנהרה הסודית. מה אתה עושה שם למטה? שני ערבים זרקו אותי פה למטה. אנא עזור לי לצאת מפה, לוי. אל תפחד, אני הולך להביא חבל. אל תפחד, אני אעזור לך. הזדרז, מהר לוי, אנא הוציא אותי מפה. הנה, הבאתי חבל, אל תפחד. אני אוציא אותך. אל תפחד. זרוק לי אותו, זרוק את החבל. אחד, שתיים, משוך אותי מכאן כבר. נו, תמשוך. כן, נו, תמשוך. אוי, ברוך השם, ברוך השם. תודה, אנחנו חייבים להזהיר את אבא. הערבים עומדים לשים פה פצצה. מה? אבא? כן, אבא. כן, ילדים. יש שני ערבים והם עומדים לשים פה פצצה רגע, לאט, לאט. אל תדברו בבת אחת. יוסף. היו פה שני ערבים והם זרקו אותי לפה, למנהרה הסודית, ישר פה מתחת לכותל, והם גם ישימו פה פצצה. פצצה? מהר, תפסו מחסה. פצצה, מהר, לתפוס מחסה. פצצה, רוצו, תפסו מחסה. פצצה, זו פצצה. האם זו המנהרה הסודית? האם פה המקום שבו הערבים נמצאים? ששש! קרים, אבדול, הנכם שם? נשמע כמו מנהיגנו הגדול והאמיץ. תמה אני מה הוא רוצה. הוא כנראה רוצה לתת לנו פרס גדול. כן, יש לי פרס גדול מאוד. עלו לקבלו, עלו. יופי ממתקים, בואו נלך לקחת את הפרס. תפסתי אתכם, מה קורה פה? תן לנו ללכת. תן לנו לצאת. תן לי לצאת. יוסף, ברוך השם, יוסף, זה היה הכל באשמתי. לא, זה היה באשמתי. זה לא משנה. החשוב הוא שאנחנו ביחד שוב. יוסף, בוא לא נריב יותר, בסדר? אתה האח הטוב ביותר בעולם. כן, ילדים, היכונו לקבל את פני המשיח,
וזכרו, ואהבת לרעך כמוך. הוסיפו להרבות בצדקה, לימדו אודות המשיח. בקשו את המשיח בכל לבבכם. בואו והכינו את העולם עם המצוות שלכם, ועם המצוות שלכם, ועם המצוות שלכם. הגידו לכל העולם שיתכונן לקבל את פני המשיח. המשיח בו יבוא, והוא בדרכו הנה. אני מאמין, באמונה שלמו, בביאת המשיח, אני מאמין, באמונה שלמו, בביאת המשיח, אני מאמין, משיח, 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 אוי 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 עם כל זה יחכה לו בכל יום שיבוא. תוך המור בא להודיע, הנה ימים באים ואני מגיע עם המשיח, אם חס וחלילה לא זכו. אם זכו, פרשה אחרת, והיא על ענני שמיה. נמשיך הלאה. אנחנו קודם כל רוצים להראות מה זה חשכת הגלות. הכל חושך אפלה. עכשיו נכנסים לחשכת הגלות, הגלות של אלפי שנה שסבלנו, אבל באותו החושך גם קיימנו מצוות, לימוד התורה, נתינת צדקה, הדלקת נר, וזה מה שאנחנו עכשיו רואים בקטע של חשכת הגלות. שוב אני מזכיר, בבקשה, בלי ידיים. נרות של שבת, רואים כאן שילדים יושבים ולומדים תורה, רואים כאן שילדים נותנים צדקה, צדקה מקרבת את הגאולה. גם לבסוף אהבת איש לרעהו, חיים בשלום בין אחד לשני. מי שענה לאברהם בהר המוריה הוא יעננו, מי שענה ליעקב הוא יעננו, הסולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. עוברים הלאה למשה בחורב. עכשיו אצל משה בחורב, של נעלך מעל רגליך, זהו המקום שמשה רדף אחרי הכבשה, אמר לו השם, כשם שרדפת וריחמת על הכבשה, תרחם על בניך בני ישראל. והוא המשה שהוציא אותנו ממצרים. מי שענה לאליהו בהר הכרמל, אז היה עם נביאי הבעל שהיו 400, וירדה אש מן השמיים רק כאשר ירד אצל אליהו הנביא, וכולם צעקו, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. לחזקיהו בחוליו, ואז הגויים סובבו סביב ירושלים עשרות אלפים חיילים, והוא אמר, אני הולך לישון ואני בטח בהשם שהוא ישמור עלינו ויגן עלינו. וכך היה שקמו בבוקר כל חיילי האויב מתו ונעלמו בפני האדמה בירושלים. חנניה, מישאל ועזריה, בתוך כבשן האש, שהמלך דרש מהם שהם יאמירו את דתם, אמרו לא, והוא הכניס אותם בתוך כבשן האש, והיה נס, דבר לא הזיק להם. מהדגה, שאנחנו קוראים את זה ביום כיפור, לפנות ערב, שזרקו אותו לתוך הים, והדג
בלע אותו עד שהוא הקיא אותו על יד יפו בנמל יפו. אחר כך אותו הסיפור אצל דניאל בגובה אריות, מסביב לו יש המון אריות, אבל הוא עושה את תפקידו ולא נבהל מדבר. את הסיפור של מרדכי ואסתר בשושן הבירה, שהמן רצה להכשלו ודווקא המן הלך לאדמה ומרדכי והיהודים ניצלו רע ושמחה וששון ועיקר. מי שענה לצדיקים, החסידים, התמימים והישורים, הוא יעננו הרבה דורות. וכעת ניכנס לשער הגאולה, מה קורה וגר זאב עם כבש, שאנחנו רואים את זה, הזאב והכבש חיים בשלום ובשלווה ביניהם, ולא כמו שבימים שאנחנו נמצאים כרגע. אומר, אם גדי ירבץ, אחר כך אומרים מה שכתוב בהמשך הפסוק, אריה כבקר יאכל תבן. האריה אוכל תמיד חי, וכעת הוא יתחיל לאכול צומח כמו פרה וכבש רגיל. בהמשך הפסוק כתוב שנער צפוני ישחק עם נחשים בלי פחד. על מאורת נחשים יושב נער ומשחק, והכל בעולם שלום ושלווה ואין פחד. זה בזמן שלנו, ובהמשך, וכיתתו חרבותיו לעתים וחניתותיהם למזמרות. כלומר, כל כלי הנשק שבעולם ייעלמו, אין צורך בהם, ובמקומם יבואו כלי העבודה של גידולי קרקע, בשלום ושלווה. וכאן רצינו להדגיש שכשמשיח יבוא יהיה כסף לרוב, וכאן בנקים יהיו פתוחים, כל מי שירצה, כמה שירצה, יוכל לקחת. ובסמוך לו שמנו את בית החולים, שאז כשמשיח בא כולם יתרפאו ולא יהיה כל צורך בבית חולים. על כן כתוב, הבית למכירה ואין. ימות המשיח ישב איש תחת גפנו ותחת תאנתו. ילדים יושבים לומדים תורה, אבא בחלון יושב לומד תורה, על העץ גדלים פירות ובגדים וכל טוב לכל אחד כמה ומה שהוא רוצה. ורצינו כאן להראות עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. ובסמוך לו סעודת משיח, ששם יש שלושה דברים שמדגישים לנו. יהיה הלוויתן הגדול ביותר, לצערנו לא יכולנו להכניס אותו כזה כך גדול, לקחנו רק נין ונכד של אותו הלוויתן,
שמנו כאן את התמונה של שור הבר ויין המשומר שהוא יין החזק ביותר שנשמר עד היום הזה. אנחנו עומדים כעת ליד שער הרחמים שבירושלים, שהקבלה היא שדרך שם יבוא המשיח, וזה כמובן במותו החמור, בזמן שלא זכו. אבל אם זכו, אנחנו נעבור לתמונה הבאה. קיבוץ גלויות זכו עם ענן השמיא, הבתים, בתי הכנסת, הילדים, הנשים, כולם יבואו בענן השמיא לארץ ישראל ויהיה קיבוץ גלויות לכלל ישראל. הרמב"ם אומר וכותב שסימני משיח 3. הוא מזרע דוד וישי, הוא הוגה בתורה יומם ולילה, והוא ילחום מלחמת השם, כמו שאנחנו רואים אצל הרבי מליבוביץ' שהוא עושה את 3 הדברים, ועל כן הוא בחזקת משיח. ונוער אלו כל הגויים וכל ארצות העולם יבואו להתייעץ עם המלך המשיח בארמונו. כמו שאנחנו רואים כאן, כל דגלי עולם עומדים בתור להתקבל לשם התייעצות עם מלך המשיח. וכשעלה לכתוב שהוא ייבש את נחל מצרים ויקעו ל7 נחלים, ואז במקום לעבור את מקום אחד בארץ מצרים, בגאולה הבאה אנחנו נעבור ל7 נחלים. כתוב, והשלכתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. בכל שובל וכהרף עין מן. ואנחנו כעת בירושלים בעתיקותיה, עם אלו אנחנו עברנו את אורך הגלות. ירושלים, כותל המערבי, מגדל דוד, יד אבשלום, קבר רחל. שזה נמצא בין ירושלים וחברון, ודרך אפרתה. ים מבית השם יצא וישקע את נחל השיטים, כאן המים עדיין לא השלימו את הברכה, את המלאכה, אבל כאן יזרמו המים אם ירצה השם, החל ממחר. לא לפני זה ולא אחרי זה, רק החל ממחר. אומרים מספר פעמים ביום, ברוך אתה השם מחיי המתים. טוב, כאן רציתי לציין, עתידה ארץ ישראל להיות מתרחבת ועולה מכל צדדיה. ויגיע שערי ארץ ישראל עד העיר דמשק. טוב, כאן אנחנו רואים את בית המקדש,
הדגם של בית המקדש קיבלתי ממזכירות של הרבי, כאשר אחד מחסידי חב"ד נתן לרבי זאת מתנה, כשהתחלתי אני לבנות את הארוחה, השאירו לי את הדגם היפה, כל הפרטים, כמה עמל ויגע האדם שהוא ישראלי הגר בסידני שבאוסטרליה, והוא עשה את הדגם היפה הזה.